רבותיי, שואל אותנו מוטי מבני ברק, האם הוא שמע בשני שיעורים, אחד אומר שאסור לשלוח מנות בידי קטן, אחד שמותר. אז כנראה לא הבנת טוב את הרבנים, נסביר. אנחנו הולכים עכשיו על פי מה שכתוב בגיטין, סמך ד' עמוד א'. אדם רשאי למסור את המנות לקטן, אין שום בעיה. כדי שישלחים לחברו, אין שום בעיה. אבל הוא צריך לוודא שהגיע המשלוח למקום ייעודו. כן? לא סומכים על הקטן. אבל אם מסרם לאדם גדול, לא צריך לוודא שמן הסתם עשה מה שציווהו. זהו. חזק וברוך.